איך הורדתי סנטר כפול כמעט לחלוטין, חיטפתי את אזור קו הלסת והורדתי קירויות מתחת לעיניים בצורה טבעית בלי שום מזרקים תוך 4 חודשים, שימו לב. קרה בזכות פייס יוגה שאני עושה 5 פעמים בשבוע, בין 20 דקות לחצי שעה כל פעם. זה נשמע הרבה, אבל זה שווה את זה. כי להיות תלויים במזרקים ובכל מיני דברים שהם לא טבעיים, זה גם לא נוח. עדיף לכם להשקיע 20 דקות חצי שעה כל יום ולשנות את הפנים שלכם לבד. אתם לא מבינים איך אפשר לשנות ולחטף את הפנים, זה מטורף. בואו אני אלמד אתכם איך לעשות את זה. אני לא מורה לפייס יוגה, נטו מספרת לכם מה עבד לי. זה תרגילים שאספתי מכל מיני מורות, אנחנו צריכים גם לגזור ציפורניים לפני כן. בואו נתחיל. מתחילה את העבודה עם 6 דקות סרטון של מישהי שאני אעלה לכם אותו. זה עיסוי לימפטי או לימפטי, איך שאומרים את זה. זה מכין לנו את האור ומנקז נוזלים שמצטברים לנו באזור הזה של הפנים. ואז אנחנו נתחיל לעשות תרגילי חיטוב שיעשו לכם פה. אנחנו ממשיכים אחרי הסרטון. אני לוקחת קרם, לא משנה איזה קרם, זה משהו סבתא שלי הביאה לי, אני אפילו לא מכירה, אבל זה משהו טוב. ואני מניחה פה אזור הסנטר. עכשיו, לא יודעת כמה נהוג לעשות את זה, אני אומרת לכם מה עובד לי. לוקחת פה שעון, שמה לי סטופר, דקה 1, מורידה את הטבעות, מסובבת, ככה, כזה דבר. אני בעצם מחממת את הרקמה, את האזור הזה. אם תסתכלו איך אני עושה את זה, מפעילה דקה. להרפות פה כתפיים, זה חשוב. נטו מחממת. אנחנו מתחילים עם התרגילים הפרקטיים, תרשמו לכם מה אתם עושים. אני עושה 60 כאלה. אתם תעשו פחות, תתחילו ב-30, תעלו לאט לאט, נגיד 30, אם זה יותר מדי תעשו פחות. להרים קצת את הסנטר, אנחנו רוצים כל הזמן לוודא שהכתפיים רפויות, שאנחנו לא מקובצים, כי אם תעשו את זה ככה, לא עשיתם כלום. חשוב להרפות את הכתפיים, אוקיי? אנחנו מרימים קצת את הסנטר ונותנים כאלה. וואו, מרגישים את זה. עכשיו אני עושה עוד 60, אתם שוב תעשו 20-30 ותעלו לאט לאט כאלה. ממש זה מותח לנו פה את הכל. אתם צריכים לשים לב, לפעמים הזווית תשחקו איתה, תרגישו, ממש מרגישים שזה מפעיל את האזור הזה. אפשר לשחק טיפה עם הגובה של הראש, אפשר לשחק עם הזווית של הלשון, אם זה למעלה, או קצת יותר קדימה. תבדקו מה עובד לכם. שוב, אני לא מורה לדבר הזה, אני אומרת לכם מה אני עושה, כדי שתוכלו להסתדר לבד. אז אני עושה כאלה 60. Next one we gonna do. כמו דג שרוצה להגיע, לשחות ככה, לעלות, לתפוס אוויר, והוא לא מצליח. מה שאני עושה, לוקחת לי לצד ימין, לצד שמאל, זה עובד פה קצת, אני לא יודעת בדיוק, אבל זה עושה משהו. אנחנו עושים ככה. לא נשיקה, כמו דג יותר. אני עושה 30, 40, תעשו 20, 10, מה שאתם מרגישים שלא יותר מדי מפעיל לכם פה את השרירים, לא להגזים. הגיל הבא שאני עושה זה לקחת את הלשון ולהעביר אותה פה מסביב לשפתיים. אני עושה 20 כל צד, תתחילו ב5 או ב10 כי זה הרבה. רגע. עם מלא לחץ דם, ואז צד שני. כן, מפה אני לוקחת ככה, וכאילו אני מוצצת את החלק הזה, ככה. 50 כאלה אני עושה, אתם יכולים לעשות הרבה פחות, זה גם אמור לעזור לאזור הזה, גם פה קצת עובד לנו על השריר. בהצלחה, תהנו, לכו למצוא. קצת נרגעים מהתרגילים פה ואנחנו עוברים לתרגילים כאלה. אני עושה עכשיו, כדי שלא יהיה פה סימנים וזה, אני עושה ככה. פותחת, מורידה. אצבעות בקו של זה נקרא בולדוג או משהו, אני באמת כזה, לא יודעת את המינוחים המקצועיים בדיוק, מפה. פותחות, יורדות, או פותחים. אני עושה כאלה 10.
יש משהו שאני לא אסביר לכם, אבל יש פה נקרא שריר מריונטה, משהו עם מריונטה. אני באה לפה, יש פה שריר מטורף מסתבר, שאם אנחנו באים עם החלק הזה שהוא קשה של האצבע, אנחנו מפעילים פה קצת לחץ, אז אתם ממש תרגיש שזה כואב. אני מניחה קצת לחץ, עושה סיבובים. איך מאתרים את זה? מהקצה, באים לכאן או משהו. אני בעצמי לא כל כך מעורה בזה, אז בואו נתקדם לתרגיל הבא, כי אני לא יודעת להגיד לכם בדיוק. נמשיך, יש לי פה קרם עיניים שסבתא שלי קנתה לי. אתם תשימו או את הקרם ששמתם קודם, או את הקרם ששמתם קודם. בקיצור, אני באה ככה, under the eye. אומרים שלא מניחים פה את הזה, אני עושה את זה בצורה שלי, אוקיי? אני לא אומרת אם זה נכון או לא נכון, אני אומרת לכם מה אני עושה. יש כאלה שיגידו שלא עושים ככה, אוקיי? שלא מניחים את החומר ממש קרוב לעין, אלא פה. אז אני עושה, מתחילה ב10 כאלה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. לוקחת את האצבעות, החלק הזה. פה, חוצה. 3, 12. מפה. אני הולכת לעשות ככה פנימה, ולצאת לפה. פנימה, נשים אותי בחומר. האזור של העין הוא עדין, אז שימו לב שאתם עושים את זה עדין. כזה. 4, עד לרקה. 5, לרקה. 8, 9, 10, 11, 12. מעלף. מפה, אני שימו טיפונת חומר, זה גלגלת, אז אין לי פה הרבה חומר שיוצא. אל תשימו יותר מדי. מפה אני לוקחת ככה, את האצבעות כזה, ופה, עד לרקה. 5, מורידה כתפיים. 6, 7, 8, 9, 10, 11. לא חזק מדי, 15. עוד פעם לוקחת את האצבעות, מניחה פה ומותחת פה עד לרקה, זה נעים, עושה ככה עם הידיים. 8, 9, 10, 11, 12, נותנת קצת כאלה אליי. מעלף. עכשיו תראו משהו שפותח את העיניים ברמות. מורידה ראש קצת. פה. עושה ככה. עכשיו באים מהצבעות פה. עכשיו מפה אני מרחיקה ומביאה את זה. זה עושה מתיחה פה, ממש, אתם לא מבינים. מהקירוב הזה, אני מרחיקה ומביאה את זה לאלכסון כזה. 10 כאלה. 12. באמא, שזה פותח פה, באמא. גם אמא שלי עשתה איתי אגב, שתדעו. אני גם אהבה את זה. סיימנו עם העיניים, אנחנו נעבור וואי, חם לי. אנחנו נעבור לדבר אחרון, כמעט. אנחנו נעבוד על, איך זה נקרא? לחיים, עצם לחיים, איך זה נקרא? נעבור לעצמות לחיים. אנחנו עושים ככה. טוב, צריך ללמוד איך לעשות את זה, סבבה? זה ללמוד להפעיל את השרירים פה ולקח לי זמן. אז תתחילו ברק לעשות ככה. כאילו אתם מכריחים בכאילו כזה. תתחילו בלנסות להבין בכלל איך מפעילים את השרירים האלה, ואז אני עושה ככה. סוגרת. עושה ככה. אני עושה 60 כאלה, אתם יכולים להתחיל ב-30 וב-20. אני בעצם עושה את זה בכמה וריאציות. הראשונה זה עם השפתיים ככה פנימה. אני עושה 60 כאלה, ואז אני לוקחת. יש לי דקה הפסקה שבה אני עושה את הראש ככה. אני בעצם מרפה פה את השריר הזה, כי זה גם משפיע לנו על האזור של הסנטר וכו'.
אז אני פשוט מרפה את הראש לצד אחד, אם צריך אני אפילו מוסיפה מתיחה. איך אני עושה את זה? אני מרימה קצת, ואז מרפה. אנחנו ממש רוצות להרפות פה ולהישאר פה דקה. אחרי שאני עושה את הדקה הזו, אני עוברת לעשות שוב פעם את התרגיל הזה. הפעם אני שמה איזה משהו כזה עגול, למשל. זה נשאר פה בבית, אז לא מגיע אותי להכניס את זה לפה. אני עושה ככה. אני עושה כזה עוד פעם 60, ואז אני עוברת לצד השני. היא בעצם פה. מרפה ממש. נותנת פה מתיחה טובה. כי יש פה גם פה איזה שריר שממש מקובץ לרובנו רוב הזמן, והוא מאוד משפיע על המנח של הפנים שלנו, על השרירים, על הטונוס שם. אז אנחנו רוצים להרפות פה דקה אחת שנשארים סטטיים פה ומותחים, עושה פלאים. ואז אני עושה את זה פעם אחרונה עם עוד משהו קטן בתוך הפה, כזה נגיד. כזה. זה ממש מפעיל פה את האזור הזה, וזה גם פה עוזר לאזור מתחת לעיניים. ואז אני עושה קצת ככה, תראו, אנחנו הרבה פעמים, אנחנו לא שמים לב, אבל אנחנו עומדים עם הפנים ככה. אנחנו צריכים להחזיר לנו, אנחנו רוצים להחזיר את הראש אחורה, אז אני עושה ככה. זה לא מחמיא, זה לא מחמיא. אני עושה כאלה 10, כאילו אני מכניסה את הסנטר פנימה. וזהו, זה ממש מפעיל לנו כאן את השרירים. אני אעשה את זה רגע עכשיו, ואז אני אחזור לכם לדבר האחרון שסוגר לי את השגרת יוגה הזו. Alright, we're gonna finish everything. אנחנו עושים עכשיו 4 דקות של עיסוי קרקפת, שיעשה לכם שיער מחרפלץ. לי זה כבר, אני מרגישה שזה איבא קצת את השערה, קצת מאבד את השיער, עושה רק טוב. בקיצור, איך זה קורה? אנחנו לוקחות את הידיים, או לוקחים, גם בנים, ומתקרבים לשורש, לוקחים ככה, תופסים את השורש, והולכים לעשות פה תנועות סיבוביות. 20 שניות בכל אזור שתפסנו. סלמתק, יש, ברור. אתם צריכים להרגיש וממש לראות שהדברים זזים, כן? ואז תופסים. אני אפעיל אני עם הסטופר, שנהיה מדויקים ולא נחרטט. קרוב לזה. כל פעם לוקחים קבוצה קצת אחרת. קרובה, קרוב לשורש, אחרי זה אני אעלה לאזור של השביל. ו 20 שניות. אתם לא מבינים איך צמח לי, היה לי פה מפרצונים. טוב, זה סיפור אחר. איך זה הצלחתי למלא אותם. פה, קרוב לשורש, ופה. אתם רואים קצת תנועה במצח? כזה. כמעט מעולה. ואז אני עוברת פה לעוד אזור. אתם רואים את העיניים שלי, ממש ירוקות. יאללה, הבנתם? עוברים לפה, עוברים לעשות את זה כאן, עוברים לעשות את זה פה. 20 שניות כל פעם עד שהגעתם ל4 דקות. חברים, זה היה הסרטון שלי שביקשתם ממני הרבה. מקווה שנהנתם. זה שווה להקדיש את החצי שעה הזו ביום. זה נשמע הרבה, אבל זה הופך לרגל והפנים מחכות לזה. אתם רוצות ורוצים לעשות את זה. זהו, תודה שצפיתם. ספרו לי אם אתם משתמשים בזה. אני ממש אשמח לראות שזה עזר למישהו. ושיהיה לנו יום טוב, שבוע טוב.